שבת שלום. ערב טוב, האורח הראשון שלנו מגשים חלום ישן שלו. 7 שנים מסתובב יוסי בנאי עם סיפורים של צוענים. 7 שנים, והשבוע עלה המסך על מחזה מוזיקלי שהוא כתב וביים בעזרתו המוזיקלית של דוד קריבושה והתיאטרון העממי של א' דשא פשנל, כמו ציפורים. והערב יהיו לנו כאן הרבה סיפורי צוענים ביחד עם יוסי בנאי. ערב טוב. יוסי, זאת אומרת, השאלה הבלתי נמנעת, מה פתאום צוענים? קודם כל, אני חושב שאולי מפני שהם באמת כמו ציפורים. כלומר, היום פה, מחר שם, ואני חושב שיש משהו יפה יפה להפליא באופן יוצא מן הכלל בדבר הזה שנקרא צוענים, מפני שהוא דבר קסום, חלומי כזה, רחוק. זה איזה מין דבר, אני לא יודע אם אתה יודע, אבל צוענים זה בעצם, אם אתה רוצה או לא רוצה, זה ההיפים הראשונים. זאת אומרת, עוד הרבה לפני כל אלה שאחר כך יותר מאוחר חזרו בתשובה. אבל אני מתכוון לומר שיש בצוענים משהו בסיפורים שלהם, באגדות שלהם. אתה יודע שצוענים בעצם הרי נודדים בעצם ממקום למקום, וצוענים בדרך כלל אין להם קביעות, ולכן הם גם לא חברי הסתדרות. העניין שלך בצוענים הוא רק עניין של איש תיאטרון או מעבר לזה? לא, בעיקר כאיש תיאטרון, מפני שאל תשכח שאני גם כשחקן, בכל זאת באיזה מקום שהוא כנראה בבטן, יש בי כנראה משהו צועני. אבל אחד הדברים שאני אוהב בצוענים, מפני שאני חושב שיש בזה משהו תיאטרלי, כי זה יפה, כי זה מקסים, כי השירים שלהם נוגעים ללב, כי יש בהם אמוציות, רגשות. יש מה שאנחנו קוראים בדרך כלל אהבה, קנאה, שנאה, ידידות, וזה הכל נובע כזה מתוך באמת איזה מין דבר ארצי מאוד, עממי מאוד, שלא לדבר שהשירים שלהם לפי דעתי הם שירים מקסימים, הם שירים נוגעים ללב, הכינור הבכייני הזה, אתה יודע שמלווה אותם בכל מקום, קצב הגיטרה, הצבעים, הבגדים, כל הדברים האלה. ואני לא צריך לספר לך שכשאתה מתחיל לספר למשל למישהו סיפור, ואתה אומר לו מין סיפור צועני שמתחיל אפילו בהיו, היה פעם מלך, אתה רואה פתאום איך העיניים שלו נפקחות, ואיך שפתאום אתה זורק אותו בעצם למקום אחר, כי לנו הלא... כן. אם אנחנו רוצים או לא מלך, בינתיים אין. אולי עד הקדנציה הבאה, נראה. והמלך היחידי הקרוב ביותר בסביבה זה חוסיין. ואני לא צריך לספר לך כמה אנחנו רחוקים. מהאופציה שלו אנחנו רחוקים מאוד בינתיים. בדיוק. ואת כל זה האנשים צריכים להבין מהשם המרמז הזה כמו ציפורים? האמת היא שעם השם הייתה לנו קצת בעיה, אני מוכרח להגיד לך. קראנו לזה כמו ציפורים, משום שחשבנו שאם נקרא לזה כמו יונים, אז כמה ניצים במחננו לא ימצא חן בעיניהם העניין. כן. אבל אם היינו קוראים לזה כמו ניצים, אז לכמה יונים זה היה נשמע לא כל כך יוני. כן. על כמו אורבים, בטח לא יכולנו לקרוא לזה. למה? מפני שאז היינו מסתבכים גם עם המפד"ל וגם עם אגודת ישראל. מפני שעורב לא כשר, זה יגיד לך כל אחד, מה גם שהוא אף בשבתות. ואז יסגרו אותנו, ואנחנו בכל זאת צריכים להישאר פתוחים. כן, אז בואו נשאר כמו ציפורים. היום כאן, מחר שם. והבעיה היא שהצוענים, יש הרבה אנשים בעולם שאומרים צוענים ויהודים בנשימה אחת. זה נכון, מפני שאני חושב שיש באמת איזה משהו, איזה אולי סימן כזה על המצח שמלווה גם אותם, גם אותנו, במשך מאות שנים. וגם הם, גם כמו היהודים, נרדפים, אפילו עד היום, בכל מיני מקומות. ויש כנראה איזה דבר שמלווה את העם הזה, הצועני, כמו את היהודי, שלא לספר לך שגם אנחנו, תודה לאל, נודדים אפילו גם היום, כן. אתה יכול לבוא. תראה, אני חושב שיהודים כנראה באיזה מקום צריכים להתגעגע. ולהתגעגע בציון קשה. אז הם נוסעים לחוץ לארץ, או לקווינס או לבבל, ומתגעגעים לציון. אז הם נודדים, אתה מבין? וככה יוצא שגם צוענים בעצם נודדים ממקום למקום. אבל למה ללכת רחוק? אם אתה תיקח למשל, בתור דוגמה, אפילו היום ברחוב, אם אתה הולך בפרישמן או ברחוב יפו, אתה יכול לראות אפילו שהאופנה הצוענית קיימת. אתה יכול לראות כל בחורה היום, כשאתה מסתכל עליה, הולכת ברחוב עם סרט צועני כזה על המצח, והגיל אחד תלוי לה על בדל האוזן. נכון שכשאתה בא אליה מלפנים אתה רואה שזה בחור, אבל זה כבר סיפור אחר. לא, באמת אני אומר לך, צוענים בכלל, מה זאת אומרת אנחנו לא צוענים? אנחנו בטח צוענים. אתה צריך לראות, רק השמש יוצאת לה בקיץ, כולם, כל עם ישראל, צוויץ, כמו ציפורים, כולם עם המזוודות בדרך ללוד. לעוף, למיקונוס, לרודוס, לצורפטוס, לאמסטרדמוס, בחוץ. כי הם לא יכולים, אני אגיד לך, הבעיה היא שם של המשכורת.
מפני שהם לא יכולים לגמור במשכורת שלהם את החודש פה. כאן. אז הם גומרים את זה שם. זה בעיה. אז לכן, אתה מבין, קיים העניין הזה באמת של צועניות, אפילו אם אתה רוצה בפוליטיקה. לא פעם אתה יכול לראות חבר מפלגה, למשל, שיושב במפלגה ולא מקבל מספיק פירורים וחום ואהבה, אז הוא עף למפלגה אחרת, ושם נותנים לו כיסא שהוא יכול להתחמם עליה. וגם אז הוא עובר הלאה. עכשיו אני מבין באמת שהצוענים זה, לא הייתי אומר שם גנאי, אבל לפחות הוא מחבר לנו בתואר של כל התופעות הלא כל כך טובות. ולצוענים בייחוד זה מתחבר. תמיד אומרים צועני זה גנב, צועני זה רמאי. זאת אומרת, אומרים. זה לא נכון. מה, יש אמהות שאומרות, אם לא תאכל, יבוא צועני יחטוף אותך. זה לא נכון, זה בפירוש לא נכון. אני חושב שזה באמת סתם הוצאת דיבה. ממש הוצאת דיבה. מפני שתראה, אמא יושבת, מכינה את הדבר הדביק, הסמיך הזה, והמעוך. הדבר הזה, מהקוואקר. דייסה? כן. ורוצה לתת לילד קטן ונאיבי, שלא מכיר את החיים, להאכיל אותו בעניין הזה, והוא לא רוצה. אז היא אומרת לו, יבוא צועני גדול ויפחית אותך ויקח אותך מפה. במקום לתת לו כבד אבז. אם הייתה נותנת לאכול, אני יודע, עגל, משהו שהבן אדם יהיה לו טעים. הלוא היא לא אוכלת את הדייסה, אז למה שהילד יאכל? בפירוש, מה זה צוענים בפירוש? זה לא נכון. צוענים לא חוטפים ילדים, לא גונבים ילדים. אלא מה? בפירוש, קורה לפעמים. יכול להיות שצועני הולך לו בדרכים, הוא באיזה מדבר, באמצע היער. אז הוא רואה איזה ילד קטן, מסכן, לבדו, בוכה, וזה, אבא, אמא. אז הוא אוסף אותו, אוסף, לא גונב. ולכן אתה יכול לראות לפעמים באוסף של צועני הודי כמה ילדים שנראים שוודים, זה הכל. אבל בכל יריד באירופה היום אתה יכול למצוא איזה צועני שאו מרמה בקלפים או משקר בעתידות בצורה לגמרי לגיטימית, מחפשים אותו היום. תראה, האמת היא, אני מכיר למשל, יש סיפור אחד על צועניה באנגליה למשל, שהאשימו אותה באמת בעניין הזה שהיא עסקה, בוא נגיד, במזלות ובדברים כאלה. קריאת עתידות, כאלה. ואז כמובן השופט רצה לקנוס אותה, אז היא אמרה, אני לא מבינה למה אתם עוצרים אותי ולא את כל הטיפשים האלה שבאים אליי ומאמינים לכל השטויות האלה. אבל לך תאסור את כל אנגליה. קשה. אני לא יודע אם משתמשים בשירותים של הצוענים, אבל הם מתיימרים. תראה, יש אולי אמת באמונות העממיות. זאת אומרת, אנשים שמאמינים שנכנס להם שד, מאמינים גם שהצועני יכול להוציא להם את השד. תראה, בוודאי, זה בוודאי. מפני שתראה, אם אתה רוצה למשל, בכלל באמונות תפלות אצל הצוענים יש כל מיני, למשל, בכדי לקרב למשל, נגיד, אהבה לבחור, אז אתה צריך לתפוס כמה זבובים ולהוריד מהם את האבקה ולמרוח על המצח. כן. ואז אתה יודע שהאהבה הולכת וקרבה אליך. אבל למשל, אם אתה רוצה לדעת, למשל, איך צוענים מוציאים שד, למשל, נאמר, אם שד יושב בקרון. כן. אז הם לוקחים פשוט דג, מורידים ממנו את הקסקסים, ומפזרים את הקסקסים של הדג סביב הקרון, ושד בדרך כלל, קסקסים לא אוהב. וזה לא מוצא חן בעיניו, הוא הולך. בארץ זה קצת אחרת. בארץ, אם רוצים להוציא שד, כל מה שצריך לעשות זה היושב ראש צריך לקחת את הפטיש ולהגיד, אני קורא אותך לסדר בפעם הראשונה, אני קורא אותך לסדר בפעם השנייה, אני קורא אותך לסדר בפעם השלישית, ואז נכנסים שני סדרנים ומוציאים את השד מאולם המליאה. ואם זה לא עובד, אז כעבור 4 שנים מוציאים אותו אלה שהכניסו אותו לשם. בוא נעבור לאיזה קטע מההצגה, על פי החומר שאתה אספת וקריבושה עזר לך לתת לו את המוזיקה. מה נראה? אנחנו נראה פה איזה קטע שמדובר בו על חתונה, אנחנו נראה פה את אברהם מור ואת רחל הטס, כשהיא בכדור הבדולח והוא בקלפים, משוחחים אחד עם השני, ואנחנו נשמע שיר מתוך ההצגה. יוסי בנאי, כמו ציפורים. תודה רבה לך שהיית כאן איתנו. כמו ציפורים, בבקשה. על פי כדור הבדולח, ויה, אני רואה שאתה לא אוהב אותי יותר. ואני, על פי הקלפים, סבינה, רואה שאת לא אוהבת אותי יותר. הכדור בדולח אומר את האמת, ויה. סבינה, סבינה, למה שאנחנו לא ניכנס לקרון, נסגור את עצמנו מבפנים ונבדוק מי צודק,
לא עכשיו, אני עייפה. איך אמר לי פעם יהודי אחד, כשהאישה שלך מתחילה להגיד לך, לא עכשיו, אני עייפה, כל מה שנשאר לך לנשק בבית זה את המזוזה. כשעל סוסי דהרתי בין ארץ ושמיים, צועניה פגשתי, יפת צוואר ועין, כשרק אותה ראיתי, נפלתי בקסמיה, ובעיניי שתיתי את כל חמודותיה. אוי מאמה, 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 אני עכשיו יודע, עוד מקשבה היא מאמה, וגחלי עיניה. אוי מאמה, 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 אני עכשיו יודע, עוד מקשבה היא מאמה, וגחלי עיניה. שחומות היו כתפיה, מצחת טור בסרט, ותפוחי שדיה, כמו קראו למרד, אהבנו כל הלילה, תלויים מול הירח, בבוקר נעלמה לה, לאן איני יודע. אוי מאמה, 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 אני עכשיו יודע, אותי כשבה היא מאמה, בגחלי עיניה. אוי מאמה, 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 אני עכשיו יודע, אותי כשבה היא מאמה, בגחלי עיניה. אוי מאמה, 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 אני עכשיו יודע, אותי כשבה היא מאמה, בגחלי עיניה. אוי מאמה, מאמה, מאמה. על פי הכדור גדול אחווה, אני רואה שהבת שלנו לא צריכה להתחתן עם ירקו. נא, תסתכל. ועל פי הקלפים שלי אני רואה שהיא כן צריכה להתחתן איתו. נא, תסתכלי. הכדור בדולח לא משקר, ויה. באותו היום שאני ראיתי בכדור בדולח הזה שלך, שהחיים שלי איתך יהיו מאושרים, אני לא מאמין יותר בכדורים בדולחים. איתך אני מאמין רק בכדורים נגד כאב ראש. למה אתה פוצע לה את הלב? למה אתה עושה שהיא תבכה? תראה, כלה צריכה לבכות. כלה שצוחקת לפני החתונה, בוכה אחרי. לבנה, עגילי זהב. וכוכב רחוק כטוב, לא אהובתי, ואהיה לך בבלטות, אשתי, את דודייך אם תתני לי רק לילדה, לך אהיה אסיר עולם ואסיר דודייך, לא אזיז בעקבותייך ואהיה אתם, אם את כל דודייך את תתני רק לדודייך.
כמו ציפורים. תודה רבה לרחל עטס, אברהם אלמור ויואל ליבה, ואנחנו אל האורחים הבאים שלנו. ובכן, בימים אלה מבקרת בארץ משלחת רצון טוב מטעם המגבית היהודית המאוחדת, והאנשים אשר עזרו להביא את המשלחת, עוזיאש גורן ומנו מילו, הצליחו להביא ארצה את התותחים מהשורה הראשונה של הבידור בארצות הברית באמריקה, ואנחנו נארח כאן שניים מהם היום בשעה טובה. אתם ודאי מתארים לעצמכם מי, כמובן, אלא מי. וראשית, תזכורת קצרה, בבקשה. Oh, listen, Oscar. Hey, if you gets on your nerves, don't be afraid to tell me, huh? It's your apartment. I don't want to do anything that irritates you or gets on your nerves. Hello. Oh, hello, Francis. I'm not here. I'm not here. You haven't heard from me. You don't know where I've been. You didn't see me. I didn't call, and I'm not here. I am not here. Yes, he's here. Yes. How's she sound? She worried? Huh? What's she saying? She crying? Is she crying? Does she want to speak? I don't want to talk to her. No, he's going to stay here with me. Yeah, and you can tell her that I'm not coming back there either, because I've had it. And I've taken just as much as she has. I'm human, too, you know. She's not the only one that's suffered in this marriage. So tell her that. Go on, tell her. Yes, he's fine. Don't tell her I'm fine. You heard how I was carrying on before. I was going to kill myself. Why did you tell her I'm fine? Yes, I understand, Francis. Does she want to speak to me? Ask her if she wants to speak Yes, to me. listen, Francis, you want to speak to him? Give me the phone and I'll speak to her. Oh, you don't want to speak to him? She doesn't want to speak to me. Yes, I understand. Okay, good night, Francis. Oh, she doesn't want to speak to me? No. Well, why did she call? Wants to know, when you're coming over for your clothes. She wants to have the room repainted. Listen, Felix, it's almost 1 o'clock. Let's go to bed, huh? I'll get your pair of pajamas. גבירותיי, רבותיי, ג'ק למון ווולטר מת'או, בבקשה. Good evening, Walter. Good evening, Jack. Thank you for being with us. Please sit down. Good evening. Good evening. Good evening. Walter Matthau, or as you prefer to be called, the Uranian Cary Grant, right? Why did you choose this name? I never said a word about it. It was the press again, the media. Who quoted you? Some idiot made it up. Me. You, Jack. Jack Lemmon. You had other problems with your mother from the day you were born. I'll never forget that day. Why? No. When I was born in an elevator, actually. It's true. She was playing bridge. She was playing cards. And it was, I don't know, 2-3 months before I was supposed to be born. So she assumed that all of the signs and the signals that women get, I don't know, she thought it was false. And my father kept saying, you look very funny to me. But anyway, suddenly she said, and get in the car, and they drove to the hospital just outside of Boston, Massachusetts. And she got in the elevator, then the water went, and the elevator got stuck. The thing that's really wrong is it was going down, and the same thing has happened ever since. But nevertheless, I was born in the elevator. It just got stuck between floors in the hospital, and there I was. So and that's why I'm an only child. Because my mother said, never again. That's it. But at least I understand now you have free ride in elevators. Yeah. Walter, what happened between you and Barbara Streisand and Hello Dolly wasn't such a good experience. We had an affair. No. And again, someone will quote you again, you see? How come we didn't? We had you and Barbara Streisand? No, you and me. Oh, well, that's because we're straight. But Barbara Streisand and I were the best of friends. The media overheard me saying to her one day, listen, I don't think you ought to be telling me how to act. You know, I've been acting ever since before you were born. So they thought we were having a fight.
But we weren't having a fight. Once someone from the media heard you saying something about the nose of Barbara Streisand. Me? About the nose. Something about a nose. I am hypersensitive about anything to do with anti-Semitism. If I would hear anybody say that, I would punch them in the nose. And I have. And I've been punched in the nose, too, as you can see. So that's all junk, the media. They make those things up so that to titillate the audience. We have a lot of tabloids in the United States, and they have to print a lot of untrue gossip that people make up, which they think is necessary to sell papers. And it just isn't. So something which is not just a gossip, which is a true information, is the fact that in Koch, you found yourselves on different sides of the camera. Yes. You acted and you directed. And that's right? my favorite picture. Oh, Koch. Wasn't it Not odd? because he directed it. Yes. But I'm sure it had something to do with it, because I enjoyed working with him. You know, I could kid around with him. For example, the first day he came over to me, I said, "You're not going to tell me how to act, are you?" And he looked at me and said, "No, I just, well, you know." He said, "Look, do whatever you want." And as a director, was it easy to be ruled? I'll tell you the truth. It comes down to this. I never directed him. But what I did is keep my mouth shut. And sometimes I was old enough to realize that if one stands in the middle of a street and a big truck is coming down the street and it's lost the brakes and is coming at you, you do not put your hand up and say, "Stop." What you do is get out of the way and let the truck go right on by. And I just let him go. Do you know what he's talking about? He knew what he was doing. yes, about your brakes. I don't. I thought I'd make it up and save you. What is this? That's my coffee. You take the other. It's Jack's coffee. What is this? You have the other. That's try, taste it. Is it coffee? Taste it, I don't know. What is it, cola? Anyway, he was brilliant in the part, but it wasn't because of me, is what I'm trying to say. Coke, I think. Oh, it's a cola. Walter. Oh! Walter, I heard now, I mean, even now when you are rich and famous, still you buy your shirts. He's not rich, he bets too much. Rich, I'm not. Famous you are. And you buy your shirts in sales, right? Sales? Yes. Why? What is that? Well, you can buy it cheaper. Verstehst ein bisschen Jiddisch? Wie hast du gekriegt deine information? Von the media. I don't buy my shirts in sales. These are handmade shirts, but they don't look so good. I don't dress well. I mean, I don't have... Who would they You don't handmade appreciate, you don't appreciate the money you earn now, do you? I don't see it. Why? You get millions for your films. 50% goes to the government. 12% goes to the state. 10% goes to my agent. 5% goes to my lawyer. Another 5% goes to my business manager. 10% to the UJA. 10% of all my money goes to charity. And after all, still you have the money to spend on gambling. And the rest of the money goes on betting on horses and... You spend a lot of money on gambling. Not do you? a lot, no. I heard once you... I spend more on food than I do on gambling. But speaking of gambling, once you even turned for... Oh. Yeah. Nochal liegen. Yo. No, you may break this. You may break this legend. You even went to a psychiatrist for help. One day, yeah. Once. Dr. Schwartz, he was a Marxist analyst. And I knocked on his door, he wouldn't answer the door. Oh, God. I kept knocking on the door. Finally, he said, come in, my door is always open. So I came in, I said, how do you do? I'm Jean Valjean. I've come to return the candlesticks. And he said, what's that?
And I said, no, I was just kidding. I said, you sounded like the priest in Les Miserables. So I was pretending to be Jean Valjean. He said, sit down, and asked me what was the problem. I told him I was a compulsive gambler. So he asked me to become his bookie. He said, at the end of the year, I'll split the money with you. So I thought I needed him like a hole in the head. And that was the end of my experience with a psychiatrist. So that night, I organized a poker game. I lost $400, and I felt much better. Walter, you could have found yourself in the boxing arena instead of the stage, right? No. No, I worked for the WPA in 1939. That was the Works Progress Administration. That was a branch of a new experiment by President Roosevelt to give jobs to boys who were just out of school who had no work. So I found myself as a recreation aide at the Jewish Center on Stanton Street as a basketball program director. About 3 months later, they decided to shift me to the Police Athletic League on Mott Street, which had nothing but a boxing ring. So they put me in charge of a group of boys, about 14, and they had a real professional boxer who showed me a few moves. And he said, don't ever get into a fight with these kids because they're very good. And one day he said to me, would you like to make an extra $15 in a professional fight at the Coney Island Velodrome? I said, well, I'm not a very good fighter. He said, you're good enough. All you do is you stick your left arm out, you jab, and the guy you're fighting is about a foot shorter than you are, and he's fat, and he's about 45 years old. I was only 19. He says, and he can't hurt you, but you'll make $15. You open the boxing card. So I did that. And? Nothing. The guy grabbed me. He went like this. I grabbed him. Then I pushed away, and then I ran away. Everybody was laughing. Then they called it a draw, and that was the end of my boxing career. That's all? That was it. But once you knocked down Rocky Graziano. Oh, yes. Rocky Graziano was the middleweight champion of the world later on. But when I knocked him out, I was 11 years old, and he was 9. And I was much taller, and I had much more motivation because I was called an anti-Semitic name. So I immediately, as soon as that happens to me, I see fire, and I immediately start swinging. He didn't call me the name. It was somebody else. But they called him because he was a friend of the other guys. So I broke his nose. And I see he didn't break your nose. My nose has been hit many times. I have a terrific cushion of cartilage, as you can see. So that when you hit me, it's like hitting a pillow. Jack, I heard Samuel Beckett asked you to come out with a play that will summarize his writings. Will you do it? Oh, I don't know. I will do it if and when, you know, I get the opportunity to. You told me that you are afraid of what? Oh, no. Yeah, you have to be very careful. When I say I'm afraid, the best things that I have done, in my opinion, are when I'm... Walter, don't hit me. Don't. He's always hitting me. His nose is only that way because I have hit him with all of the lines that he has read badly. That's the only reason that has ever happened. No, when I say I'm afraid, then I think, this is just my theory, you do your best work. If you're a little afraid of doing something, you'll be better.
And it's worked out every single time. From a long, long time ago, of parts where I felt insecure that I might not be able to do it. Don't back away. Don't find some other reason to back away. Go ahead, do it. And if you fall on your tushy, okay. But do it. Because the chances are you'll be better. Do you know what he's talking about? Yes. Yeah. Yes, I feel it. I was so frightened to interview you both tonight. I was so frightened. Why? And therefore I think it succeeded. Well, you should be frightened if you knew you were going to interview him. Because I don't understand what he's talking about. Do you understand? Yes. You never understand me, It's Walter. a very nice philosophy. That's why I didn't direct him. He never understood me, but it didn't matter. Convoluted sense of analysis. I never can follow him. Well, can anybody follow him? They can follow me. I They think they understand can. what I'm talking about. You don't understand. And yet he went to Harvard. You know, which is a very, very difficult university to get into. You have to be practically a genius. You have to be younger. How did you get into Harvard? What did you take in Harvard? Because I'm a genius. What did you take? What did you major in? What every actor needs. What? War service sciences. I would like you to meet our next guest. Well, 2 days ago, she was elected Miss Israel 1982. Now you're talking. Yeah, you see, and she was officially nominated as an Israeli Goodwill Ambassador. And I hope you will be the same, even without the official title. Is she smart? She is smart, she's nice, she's here tonight. Is she as smart as Ora Namir? You may check it by yourself. She is here tonight with us. מלכת היופי של ישראל, דבי הס. Will you please welcome her? Debbie, Jack, Walter. In the middle, I think. Sit down over In the middle? Next to Menachem. Next to whom? Menachem. I beg your pardon? It's not Menachem? It is Menachem. Debbie? Well, Debbie, now as an ambassador, yes, what is your first international mission? I'm going to Lima, Peru, to represent Israel in the Miss Universe contest. Okay, good luck there. Thank you. Jack? Wait a minute. You're not an Israeli. Yes. I was born in the States, but I grew up in Israel. Oh. Whereabouts? New York. Boston, Massachusetts. Oh, my home state. And My the same hometown. elevator. I knew she was gorgeous, but I didn't know she was eloquent. You don't have a Boston. lovely. You don't have a Boston No, accent. you don't. I don't know what kind of accent I have. Well, no, but it's funny. People from Boston, forgive me, I don't mean to tell you, I want you to talk, not me. I'll just take 10 seconds. But there's a very definite accent that people born in and around Boston, in New England, in America have. You know, the backyard instead of backyard. Okay, now, And so Jack, she has none of it. I don't either. now in the same, But- in the same accent now, will you please, after almost a week in Israel, will you please advise Debbie, what should she say there in Peru when she will represent Israel there? I don't know, but I think she should behave the same way she is behaving now, because I think she's terribly attractive. Whatever she is doing. Walter, any comment about Israel that may help Debbie? Oh, are you going to go down there as a representative of Israel? Yes, officially Well, she is you don't have to nominated say now. anything. That's what I meant. So- Just be yourself. You just go down there, they take one look at you, and all traces of anti-Semitism will be gone. Now, if you are going to be asked about Israel, Jack and Walter, what will you say there when you are going back home? Well, I know damn well what I'll say. You go ahead first. Really? Walter. I mean it. Well, since my picture and Jack's picture was on the front page of the Los Angeles Times today,
We don't have to say anything. We were on the front page of the Los Angeles Times shaking hands with Menachem Begin. So the PLO is going to put a bomb under my new house. And I'm going to move to Israel, where I wanted to be in the first place. And again, you will play in Yiddish plays. Yes. I'll have to learn some Hebrew. And Jack, what will you say about Well, Israel? look, I'm goyim, you know, what the hell. But You're going to be asked. it's very serious to me. I'm 57. I've had the opportunity to travel all around the world to an extent. Well, certainly more opportunity than the average person because I've been fortunate in my career and all of that. But I have seen a lot of heaven, and I've seen a lot of hell, and I've seen cultures that I appreciated. I've seen things that I hate. And my first reaction, if this were 2 days ago, I've only been here for slightly less than a week. I have wanted to come here for a lifetime. Really. A long, long time. I have been fascinated by it. It's just that physically I did not have the opportunity. One of the joys is that I have my whole family with me. 3 kids and everything, the whole Megillah, and we're here. And that's part of the joy. But more than I anticipated, and more than I have ever seen in any country, anywhere, in any culture, I found a vibrance, I found a pride, a dignity, a joy. Most of all, a common purpose that I do not find in any culture, certainly in my country, unfortunately. It's all dispersed, and people are at loose ends. Not here. There is a common drive that is absolutely marvelous. I guess ultimately I would have to say a passion. And I do not understand life being worthwhile quite without that. Now, that was 2 days ago. Now it's 4 to 5 days, and I can go one step further, and that I will always treasure, really, and it will be more visits, and I know it will only be enriched. It goes beyond that. I think, quite frankly, after 57 years, the world stinks. It's not good. There's a black cloud over everything. But I sat back there thinking this, and I have not been very happy, frankly. Personally, in my life, yes, with my family and everything. But in worrying about the problems, I worry about my children go from 27 down to 16, and I worry. I worry about myself, but I worry mainly about them. I'm sorry it takes so long, except I really feel passionate about this. Suddenly, I find one place that makes sense, and from every conceivable point of view, there is a spirit of mankind that I can believe in and not give up. And I found it here. Jack Lemmon, and this is the only place. So, we are waiting for you. We are waiting for you. Will you please wish good luck to Debbie? And you betcha. No, not only as Miss Israel, but as an actress as well. She's just finished her first movie, right, Debbie? Yes, it's called First Love is Doomed to Fail. First Love. Only in the movies, I hope. Me too. And Walter, one thing before we finish. Every time we met this week, you kept asking me about one lady named Naomi Feigenbaum, right? Naomi Feigenbaum. Why is it so important to you? She was at the dramatic workshop with me in 1946. She lives in Tel Aviv, and she called me at the hotel.
She was at a play with me called Lysistrata. She was a good friend of my first wife. And when she called, I returned her call. And it's the wrong number. And I don't want Naomi to think that I haven't called her, that I don't remember her. And so I've put out a general alarm, but nobody, does anybody here know Naomi Feigenbaum? No one. So you haven't found her? I haven't found her yet. Yes, but Walter, we did. Here's Naomi Feigenbaum. We did. I did. We did it. Did. Hello, They were Naomi. really My wonderful. God. Shalom. Shalom, שבי, נעמי, בבקשה. No, I haven't seen her in 30, how many years? Since 49. Since the 40s. No, Yes, before between that, 46 Naomi. and 49, that was it. 19, You haven't changed one bit. 1946. 1946. 1946. That's how long ago was that? That's a long time. Don't calculate. But I knew immediately it was Naomi. Yes, see. Well, you have. She was a very good actress, by the way. Yeah? She did all the classics. And you? No, I he did was the funny guy. contemporaries. You were the funny guy, as lovable. I didn't try to be funny. I No, mean, but you I were. did Macbeth. I got laughs. Do you remember the parts you played together in the 40s? Yes. Yes. Lysistrata. I was the president of the Senate. That's right. And what part did you play? I played one. I was with Tony Curtis, with Bernie Schwartz. Bernie Schwartz, Tony Curtis. That's right. But later played with Jack Lemmon and No. Marilyn Monroe. Do you remember him in Twelfth Night? He came out and he said, Orsino, this is that Antonio who took the Phoenix and her fraud from Candy. Here in the streets, desperate of shame and state, in private brabble did I apprehend him. And he said to me, hey, Walter, what does that mean? And I said, forget it, you'll be a movie star. And sure enough, a year later, I saw him on the street, and I said, Bernie, you've gone to Hollywood. You're doing pictures. How's everything? He says, guess what happened to me? I said, what? He says, I slept with Yvonne DiCarlo. That was more important. Oh, I'm not allowed to tell that? No, you am. I think it was the night after me. It's all right. Now, Jack, let them to be alone. And I want to thank you all, Naomi and Debbie, and I want to thank you, Jack Lemmon and Walter Matthau, being with us tonight. תודה רבה לכם. Thank you. ואנחנו עוברים עכשיו, גבירותיי ורבותיי, למופע חדש של יגאל בשן, אשר מסייר בימים אלה ברחבי הארץ. ואנחנו נעבור ראשית לשיר שהוא גם כתב וגם מלחין וגם מבצע. גבירותיי ורבותיי, תאמיני לי, יגאל בשן. בבקשה. יושבים על הספסל בגן, מקשיבים ללילה, זורקת בי מבט קטן, חונקת הדמעות, רוצה לשקוע באמת שלה, רוצה לשמוע את הצד שלה, רק שלה. האמיני לי, האמיני, האמיני לי, האמיני, האמיני לי. מחפשים את המילים
מחזיקים ידיים, החושים שנטרפים לוקחים אותך איתי. רוצה לשקוע באמת שלך, רוצה לשמוע את הצד שלך, רק שלך. אז האמיני לי, האמיני, האמיני לי, האמיני, האמיני לי. הבוקר שעלה פתאום הצית בך את השמש, אולי זה שוב אותו חלום שאת חלמת איתי. רוצה לשקוע באמת שלך, רוצה לשמוע את הצד שלך, רק שלך. אז האמיני לי, האמיני, האמיני לי, האמיני, האמיני לי. ואנחנו נעבור לשיר נוסף של יגאל בשן מתוך האלבום החדש שלו, והשיר הזה נכתב בידי רבקה מיכאלי והולחן בידיו של יגאל בשן, כמו מנגינה. בבקשה, יגאל בשן. את מובילה את חיי, הופכת בי בלילה, אין איתך שלווה ואין איתך שלום. את משכימה ראשונה, רוכשת ולוחשת, אין לי מלבדך, קרוב בשום מקום. כמו מנגינה קטנטנה, שאת ליבי כובשת, אותי את מוליכה, לאן שאת פונה. כמו מנגינה קטנטנה, שכלום עוד לא לובשת, אבל יודעת איך וגם יודעת מה. אני מוטל בין תווים שאת חיברת אלינו, אבוד ומאושר עם הסולם שלך. הביטי אהובה, הקשיבי רק לשנינו, הצליל הזה ששר אותנו הוא לקח. כמו מנגינה קטנטנה, שאת ליבי כובשת, אותי את מוליכה, לאן שאת פונה. כמו מנגינה קטנטנה, שכלום עוד לא לובשת, אבל יודעת איך וגם יודעת מה.
אותך אוהב, כמו מנגינה קטנטנה שאת ליבי כובשת, אותי את מוליכה לאן שאת פונה, כמו מנגינה קטנטנה שכלום עוד לא לובשת, אבל יודעת את וגם יודעת מה, כמו מנגינה קטנטנה, כמו מנגינה. תודה רבה. ועכשיו, גבירותיי ורבותיי, כמובן, שלמה ניצן. בבקשה. שבת שלום, ladies and gentlemen, כאן הקפטן שלכם מדבר עליכם. האזינו לקידוש, ושמרו בני ישראל את הקואליציה עד אחרי הבחירות. ביני ובין אברהם שפירא אות היא לעולם, וכבר אמרו חז"ל, יותר מששמרו ישראל את השבת, שמרה השבת על הקואליציה. טיסה נעימה. סוף סוף קמה ועדת ארלוזורוב, אבל ועדת ארלוזורוב עכשיו מחליטה שהם ימתינו בהתחלת הדיונים עד שהאווירה הסוערת במדינה תרגע כמעט. רק 50 שנה עברו והאווירה עוד לא נרגעה. בכלל המשפחה אומרת, את מי יזמינו להעיד? ואני אומר, למה לא? זוג פעם בא לרב להתגרש. אז הרב ראה שקצת, הוא ככה שאל את הגבר, בן כמה אתה? אז הוא אמר בן 94. הוא שאל את האישה בת כמה את? אז היא אמרה, בת 87. אז הרב אמר להם, נו, אז הם אמרו, היה לנו לא נעים, אז חיכינו שהילדים ימותו. הריסת ימית עלתה $70 מיליון. המצרים היו מוכנים לקנות ב$85 מיליון, אז אמרנו למה, אנחנו מטומטמים? ב$70 מיליון אנחנו הורסים בעצמנו, אנחנו לא צריכים אתכם בשביל זה. יש הרבה שאומרים שבכלל כל עניין ימית היה מבוים. השר שמיר שלל את השמועה כאילו מה שקרה בימית היה מבוים, והוא אומר, עוד לא נוצר בנאי גאון שיכול היה לביים מחזה כזה. רציתי להגיד לו שהמבקרים בעיקר באמת קטלו את הבימוי, כי על המשחק כולם גמרו את ההלל במחזה הזה. שר האוצר, יורם ארידור, נסע לחוץ לארץ, ומיד יש כותרת בעיתון, ההסתדרות והתעשיינים מאשרים, הסכמי השכר יחתמו בקרוב. מדוע? נסיעת ארידור לחוץ לארץ יצרה אקלים נוח. באמת, השבוע הודיעו בתחזית ששקע ברומטרי קר עזב את הארץ. המערך חושב שאם תהיה ממשלת אחדות לאומית, אז הם יזכו בתיק הביטחון. אז ראש הממשלה צלצל לאריק שרון ואמר לו, אל תדאג. ראש הממשלה אמר לו. אגב, גם למנחם פרוש הוא אמר, אל תדאג. ראש הממשלה יודע מי צריך לדאוג ומי לא צריך לדאוג. היה יהודי שפעם אחת כל הלילה התהפך בלילה על מיטתו. אז אשתו אמרה, תגיד, למה אתה לא יכול להירדם? אז אמר, אני נורא מודאג, מחר אני צריך להחזיר חוב של 1,000,000 לירות. אז אשתו אומרת לו, תגיד, למי אתה צריך להחזיר את החוב? אז הוא אומר, למוישה. אז היא מצלצלת למוישה, אומר לה, מוישה, בעלי חייב לך 1,000,000 לירות. הוא לא יחזיר לך את זה, תשכח מזה. לילה טוב. היא אמרה, אתה לך לישון, שהוא ידאג. השבוע יש ידיעה מאוד משמחת. טלפון שני ושיחות חינם ללא הגבלה לכל חבר כנסת. היוזם של ההצעה זה חבר הכנסת אלי קולס. הנימוק, הקו הראשון תפוס רוב הזמן על ידי חבר הכנסת או הפונים אליו. אני רוצה לשאול אתכם רבותיי, מישהו מכם צלצל בזמן האחרון לחבר הכנסת אלי קולס והיה תפוס אצלו? אני שואל אתכם. רענן נעים לעומת זה אומר, למה הוא רוצה 2 טלפונים? הוא אומר, יש לי בבית 5 בנות, כל היום הן מדברות בטלפון ואני זקוק לפחות לעוד טלפון. יש לו בעיה, יש לו 5 בנות וטלפון אחד. פעם אחת בא לפסיכיאטר, אז הוא שאלת, תגיד, ממה אתה סובל? אז הוא אומר, לא יודע, כל הזמן יש לי בראש 3 קופים ו2 כיסאות. אז מה אתה רוצה שאני אעשה לך? אז הוא אומר, או שתוציא קוף או שתכניס עוד כיסא.
השבוע בל"ג בעומר תהיה לוויה, רבותיי, מאוד מאוד חשובה. בר כוכבא. בר כוכבא. קבוצת לוחמי בר כוכבא תתנהל על ידי מסוקי חיל האוויר. כל הטקס יהיה במסוקים. תראו מה... ההחלטה לנהל את הטקס זה התקבלה בסיור שערכו השר מודעי והרב גורן. יש לו טריפים על מסוקים, הוא אוהב מסוקים מאוד מזמן. רק הצרה היא זה כמו הסיפור שאחד בא פעם אחת לפסיכיאטר ואמר לו, הנכד שלי משחק עם ברווזים. אז הוא אמר, בן כמה הוא? אז הוא אמר, בן 11. אז הוא אמר, זה לא נורא. אז הוא אמר, כן, אבל אלה הברווזים שלי, הוא אמר לו. אתה מבין? רבותיי, כל הטקס הזה יערך במעמד ראש הממשלה, שרים וחברי כנסת, הרמטכ"ל, אלופי צה"ל ועוד עשרות מוזמנים. מדובר ב-200 אנשים שיובאו לאזור הטקס במסוקי חיל האוויר. 3 ארונות הקבורה יוצאו לאזור מבית החולים תל השומר. פעם יהודי אחד בא בלילה לבית מלון, אז בלילה איכשהו בא, הוריד את הנעליים, התיישב על הרצפה והתחיל לדפוק את הראש והתחיל לבכות. אז בא לבית מלון, בא אליו, אמר, תגיד, מה קרה? אתה לא מרוצה מהחדר? הוא אומר, לא, זה בית המקדש נחרב, אז אני מתאבל. אז הוא אומר, תגיד, מתי זה קרה? אז הוא אומר, 3,000 שנה. אז הוא אומר, לפי הסקנדל שלך הייתי בטוח שאתה בא מהשריפה עכשיו. שר הפנים, דוקטור בורג, מינה לו יועץ בן ציון שירה, בעל משרד פרסום ליחסי ציבור. היועץ, כתוב, מטרת המינוי של שירה לבנות דימוי חיובי לשר. עוד אחד שתפס פרנסה לכל החיים. יש מודעה אמיתית בעיתון, משרד העבודה והרווחה. אתם יודעים, שר אוזן, האגף להכשרה ולפיתוח כוח אדם, מכרז לאספקת גיליוטינה, רבותיי. הוא החליט כסח אמיתי. ידיעה משמחת, חוקרים בדקו את סוד אריכות חייהם של אנשים ומצאו שמאריכי החיים הם אלה שמרבים לנשק ולהתנשק. ואמרו לי להודיע לכל הפולנים שהכוונה גם לנשיקות ביד. אתם הרי יודעים שאני חובב מודעות. ובכן, אתם יודעים שלפני שבוע היה 20 שנה לשחזור יפו. אז היו ברכות בעיתון, יש כאן ברכה, שר התיירות, אברהם שריר, שולח צרור ברכות ליוזם הרעיון, אברהם שכטרמן, יושב ראש הדירקטוריון. זה צרור ברכות בעיתון. ורק הופכים את הדף. ואברהם שכטרמן, הדירקטוריון, שולח צרור ברכות לשר התיירות, רבותיי. על זה מספר דרויאנוב שכשסוס רוצה להתגרד, הוא לא יכול לגרד בעצמו, אלא הוא הולך לסוס אחר ומגרד לו. ואז הסוס השני יודע שגם להוא מגרד כאן, ואז שניהם מגרדים זה לזה, רבותיי. שבת שלום. אז שבאמת תהיה לכם שבת טובה ושלמה, ואנחנו נתראה בעוד שבועיים. בשעה טובה, להתראות.